האם האידאל המבנה האידיאלי הוא אדם שיושב ולומד תורה כל היום ומנסה להבין את המציאות דרך לימוד, או שאדם צריך לחיות את הגשמיות בצורה מלאה, לצאת, לעבוד, עדיף שייחד שעות לעבודה, גם אם הוא לא חייב את זה מבחינה כספית, או שישב וילמד כמה שהוא רק יכול. כן. באופן רגיל, אדם צריך לעבוד. ככה הדריך בעל הסולם, ככה הדריך הרבש. אדם שלא עובד, לא יכול היה ללמוד. היו יוצא דופן, אבל. למה בן אדם צריך לעבוד, או למה בן אדם צריך לעשות פעולה כלשהי בחיים? התשובה היא מאוד מאוד פשוטה ומאוד ברורה. כל הפעולות הגשמיות שלנו, הם צריכים להיות גירוי של החלקים הרוחניים שלנו. להיות טפיל, להיות נצרך, זה תכונה שהיא מנוגדת לאמת. להיות בן אדם שרק משלמים עליו ונותנים לו, מגדיל את האנוכיות. האנוכיות היא הפוך מהמטרה שאליה אנחנו רוצים להגיע. המטרה היא ואהבת לרעך כמוך. אז יבוא ויגיד בן אדם, מה זה משנה? זה רק גשמיות. נכון, זה באמת רק גשמיות, אבל הגשמיות היא סימן לרוחניות של האדם. לכן, בן אדם צריך להרגיל את עצמו שהוא לא מקבל משהו שלא מגיע לו. מבחינה גשמית, לכן גם מבחינה גשמית אסור לגנוב. אסור לך לקחת מישהו של מישהו, שלא שלך. אסור לך לבוא לבית של חבר שלך, לקחת כלי, איזה חפץ, שאתה רוצה אותו בו להנעתך, אם לא עבדת בשבילו. אותו דבר, למה זה? כי זה השלכה נפשית. שאסור לך לקחת מבחינה נפשית מה שלא עבדת בשבילו. זה כמו מיסטיקה שדיברנו קודם. בן אדם רוצה מבחינה מיסטית, רוצה על ידי קמיה, שיהיה לו תיקון, שיהיה לו בריאות, שיהיה לו... רוצה כדור לקחת נגד החום, שהכל יעבור. הכל בזבנג וגמרנו. הכל זה נהייתה תורה של מיקרוגל. הכל רוצים לעשות מיד ולנצח. אי אפשר ככה. לכן צריכים לדעת שצריכים לשבת, צריכים לעשות את הפעולות הגשמיות, כדי לגרות את החלק הרוחני שבי. כשאני עובד ומרוויח, אז אני מייצר משהו. בן אדם שלא מייצר, אין לו זכות קיום. כל בן אדם חייב לייצר. כל החלק החיצוני שלנו הוא השלכה לפנימיות. אז תשאל אותי, מה אם כולל אותם לומדי תורה? התשובה היא שיש כאלה מיוחדים שצריכים לייצר מחשבות. מה עם כל אותם שכותבים ספרים? מה עם כל אותם שיושבים ולומדים פילוסופיה? מה עם כל אותם שיושבים ורק חושבים על פטנטים? או שהם צוות חשיבה של משרד, נגיד, של הייטק. מה נגיד, שהם לא עובדים? ודאי שהם עובדים. השאלה היא מי שלומד מייצר. התשובה היא מבחינה רוחנית, אם הוא לומד דברים נכונים, הוא מייצר. השאלה אם הוא עושה את זה בשביל לייצר. רוב בני אדם, הם לא יכולים להתעסק בעבודה הזאת של הייצור. לא כולם יכולים להיות יועצים במפעל. האנושות זה מפעל. מפעל רוחני אומנם, אבל מפעל. לא כולם מיועדים להיות החלק במפעל, שהוא החלק הלומד, המייעץ, החושב, אבל חלק חייבים להיות כאלה. אותו חלק שצריך להיות כזה, צריך לשבת וללמוד. האם צריך לפרנס אותם? אתה לא מפרנס אותם. אתה מפרנס את המערכת המשותפת, אתם לוקחים מהמערכת המשותפת. אתה צריך, הם צריכים לפרנס אותך בזה שהם לומדים תורה? תראה, עכשיו אתה יושב ואתה שואל אותי שאלות. למה? כי אתה ועוד צופים רוצים לדעת תשובות לשאלות האלה. אם אני לא הייתי יושב ללמוד, אז לא הייתי יכול לענות לך את התשובות. אם לא הייתי עובר איזשהו תהליך בתוכי, לא הייתי יכול לענות לך את התשובות. אתה אולי, או הוא, או הוא, או הוא, לא היו יכולים לעשות את התהליך הזה. כל אחד מתאים לו משהו אחר. עכשיו, אין לי איזושהי זכות מיוחדת שאני עשיתי תהליך או למדתי ואתה לא. לי יש תפקיד להביא לך את זה, לך יש תפקיד להביא לי משהו אחר. לך יש תפקיד לבוא לשאול אותי פה שאלה, יש תפקיד לענות לך. אנחנו נמצאים באותה סירה. כל אחד יעשה את התפקיד שלו. אבל בתנאי, שאני הולך ללמוד, לא בשבילי, אני הולך ללמוד, ואני מחויב עכשיו ללמד אותך. אני מחויב ללמד אתכם. אבל אם אני לומד בשביל שאני ידע ויהיה גדול, אז הלימוד הוא בשבילי, אז מה פתאום שמישהו ידאג לי? אם אני לומד כדי שאני אקבל את העולם הבא שלי, אז פספסתי את העניין.